זוהר קדוש, דף היומי, לומדים היום בעזרת השם שיעור השקפה בזוהר כי תישא. עמודים כ"ח עד ל', אנחנו בעצם נלמד עד ל"ב, שזה סיום כי תישא. אם לא אמרתי את זה, שיעור השקפה. למדנו שאדם צריך להיות ביראה. ואלמלא האדם, אלמלא שהאדם יהיה ביראה, הוא לא יוכל להשיג את הדבר האמיתי. הדבר האמיתי יכול להיות רק אם תהיה יראת השם. אם היראה היא תהיה יראה שהיא יראה לא אמיתית, אז יהיה שקר. מכיוון שיראה חייבת להיות מצד האמת, והיא חייבת להיות יראת השם. יש יראה של אדם מתוך פחד, פחד על עצמו. הוא אומר, אני ירא מהשם, מכיוון שאני לא רוצה שתהיה בי פגיעה. איזה פגיעה תהיה בך? אומר, אני לא יודע, יכול להיות שיהיה לי פגיעה בילדים, יהיה לי פגיעה בפרנסה, יהיה לי פגיעה ברכוש, בגוף, ואני לא רוצה שתהיה לי פגיעה כזאת. ולכן אומרים לו, דע לך, אתה צריך להגיע ליראה שהיא יראה אמיתית. ויראה אמיתית היא רק מטעם השם. אחרת זאת לא יראה אמיתית. וזה בגין דיורה ושליט. אומר דוד המלך, צריך שמירה, כי אם היראה שהיא מלכות מתחברת עם השם, כפי הכתוב עקב ענווה, שהיא נקראת ענווה, על שם אותו ענב ולא גאוותן, עקב ענווה יראת השם, אז צריך לחבר את השם עם אותה יראת השם. כדי להגיע לאותה אמונה שהיא השער והפתח להיכנס לשערי שמיים, לגן עדן. אבל יש פחד שכל פעם כשבאים לקדושה הזאת, צד הנחש והקליפות רוצים לאחוז בקדושה ולפגום בה. דוד היה מבקש על זה רחמים, שלא ישלוט בו הנחש הזה. כתוב, אל ימשלו בי אז איתם. זאת אומרת שהנחש לא ישלוט. כשאני בא לעשות קדושה, לפעול בקדושה, שהנחש לא ישלוט עליי. כי אני מבין שהוא רוצה את הקדושה שלי אליו. לשמור על העקב ההוא, עקב ענווה יראת השם, לשמור על מצוות האמונה, על הנאמנות שלי לברית. איך? על ידי יעקב, שנקרא עקב, עקב ענווה יראת השם, שהוא נקרא בן בכור. אין לך בעולם מי שיתגבר על הנחש כמו יעקב, שהסיר אותו מנחלתו. למה? בגלל שהוא שמר על מצוות אמונה. חזר על פחים קטנים, מפרש רש"י, מצוות שאדם דש בעקביו. דיינו מצוות האמונה, אומר הרבש. על זה חזר. האם אדם מחזר על מצוות האמונה, על הנאמנות שלו לפעול את האמת, לשמור על הברית? או שברגע של כעס, ברגע של רגש מתפרץ, הוא שוכח את אמונתו. אומר
דוד המלך אל ימשלו בי אז איתם. מה זה אז? אז, אומר זה א' ז', א' הוא האור של הגר, וז' זה ז' מדרגות חגת נעים. שכל זה מתחבר לעיר במלכות. כי המלכות נקראת מכתם, כמו שכתוב, מכתם לדוד. מה זה מכתם? מכתם. שהמלכות נקראת מח, כי אין לה מעצמה כלום. כי כל מה שהיא מקבלת, היא מקבלת מהעליון. ואז, כשהיא מאירה באורות העליונים, היא נקראת תם. זה נקרא מכתם. מתי נקראת מכתם? כשהמלכות נשמרת מהזעירנפין, דהיינו מקבלת שמירה על ידי החיבור שלה עם הזעירנפין. זה מה שהיא אומרת, שומרני, זה מה שאומר דוד המלך, שהוא מבחינת מלכות, שומרני כל כי חסיתי בך. מה זה חסיתי? נתת לי חיסיון. נתת לי כוח שאני יכול לחסות בך, להגן עליי, מפני מטר. בני המים הזה דודי. למה כתוב שומרני כלב ולא שומרני הוויה או אלוקים או עקה? אומר, כי צריכים את השמירה של צד של אברהם שהוא חסד. כדי שהעיר החסד העליון למלכות שנקרא דוד. כתוב בצדקתו לבני בנים. צדקתו זה העולם התחתון. מי זה בני בנים? בני בנים זה נשמות ישראל, השבטים. ומי זה הבנים? זה זעירנפין, חגת נעים. כאשר יש את הקשר הזה, אז הם נקראים בני בנים. אם נסתכל בגוף אחד, אז כל הרצונות של האדם נקראים בני בנים, והרצון המרכזי שלו זה הרצון התכליתי להידבק בהשם. שיש קשר ביניהם, כשיש קשר ביניהם, אז יש הגנה. מתי זה קורה? כשהם שומרים את בריתו. אם הבני בנים שומרים את הברית, אז הם מקבלים מהבנים שהם זון, שהם זד. ואז יש קשר. וכל זה תלוי בשמירת הברית. אנחנו רואים שאחרי יוסף מכרו את יוסף שהוא נקרא ברית. ונענשו. באמת על זה שואל משה רבנו, למה? למה בנשמות כאלה גדולות בגופים האלה של קדושי עליון? והתשובה לכך, שעשרת הרוגי מלכות הם תיקון. הם באו לתקן את אותה ברית, ולכן מסרו עצמם, מסרו נפשם על קידוש השם, ובכך הראו נאמנות, וזה תיקון גדול לנאמנות שלהם. ולמה דווקא בהם ולא במישהו אחר, ולמה התיקון נעשה בצורה הזאת, למה בכזאת יחזריות, כל זה אין לנו חשבון. אין לנו חשבון, אומר הקדוש ברוך הוא, למשה רבנו תחזור מאחורי המשכן. כך עלה במחשבה, כך צריך לתקן, אתה לא רואה את כל המערכת. אנחנו לא יכולים לראות את כל המערכת. כתוב יברך את בית אהרון, אהרון הוא מבחינת חסד, יברך יראי השם, דיינו אלו שמקבלים על עצמם את יראת השם ולא את יראת הפחד, לא יראה רק מעצמם, הקטנים עם הגדולים, הקטנים זה המון העם, הגדולים הם ראשי השבטים, ויש לזה תיקון, למי שעובר על הפקודים, או עובר על מצוות השם, נותן שכר בקר גולגולת. מחצית השקל. כדי שידע שהוא רק חצי. שכל השלמות שלו בא מהעליון. לכן צריך להיות בהירה גדולה,
שלא יהיה דבוק בעליון. אבל מה יעשה האדם אם כן פגם? אומר הזוהר הקדוש, כל אדם החוזר בתשובה לפני אדונו והוא מתיירא בכל יום מאותו אבון שעשה, הקדוש ברוך הוא מוחה לו ואינו נפרע ממנו, כמו שראינו כדוגמה ביוסף, שאחרי שהלך לעולמו יעקב אבינו, האחים חששו, אמר להם, אל תפחדו מעונש. אומר, כי תחת אלוקים אני? אני תחת מלכות שנקראת אלוקים? אני מעל זה. אני בשם השם. אני מדרגת יסוד. שזה מצד הוויה. ומהמקום הזה, אני זן ומפרנס אתכם. אתם השבטים יושבים בעולם הנקבה, ואני יוסף יושב בעולם הזכר, ואני מאיר לכם. אני אכלכל אתכם ואת אפכם. כי יוסף מחל להם על האבון למטה. על זה אומר דוד, אל ימשלו בי, אז איתם. דהיינו שלא ימשלו בי אותם הבחינות התחתונות. וניקיתי מפשע רב. יהיו לרצון רפי והגיעו לי בנפל אחד אדוני צורי וגואלי, נותן על זה פירוש. שני פירושים. מי זה יהיה לרצון? לפני עתיק הקדישה, האמונה השלמה. עם רפי, ההשפעה של אותה אמונה של אותה מבחינת גר שבאים מהמקום העליון הזה לתחתונים. הגיון לי מי זה לב השמיים שנקרא זעיר אנפין. שמאיר בלמד בית נתיבות החוכמה, לכן נקרא הגיון ליבי. לפניך, זה הפנים העליונים דזעיר אנפין, שבאופן רגיל הם בהסתר כי הוא בקטנות, בקביעות, בעולם הצילות, ומתגלים בזמן של הפנים, של גילוי. הוויה, זה קו ימין, שם צורי וגואלי. הוויה זה קו ימין, צורי זה קו שמאל, וגואלי זה קו אמצע. אבל נותן עוד פירוש, שהוויה הוא קו אמצעי, ויעקב הוא צורי, וגואלי זה קו ימין. ולמה הפירוש הזה? כדי לומר שהגאולה תבוא מצד ההשפעה, מצד הימין, מצד האמונה. זה שכתוב ימין השם רוממה, ימין השם עושה חי. ולכן צריך להתחבר לימין הזה כדי לקבל את הגאולה, וזה גם מתאים לנו לראות שהגאולה האמיתית היא צריכה לבוא על ידי צלע דמיימנות, על ידי הסוכה. ובזאת, בעזרת השם, אנחנו רואים שיראת השם, יש בה חשיבות עצומה וגדולה לתיקון האדם, כדי לקבל את האמונה שדרכה, דרך השער הזה של האמונה, יכול להיכנס לכל השערים, לגן עדן ממש. ולכן, זה כל האדם, יראת השם. את אלוקים יראה ואת מצוותיו אשמור, כי זה כל האדם. עד כאן סיימנו בעזרת השם פרשת כי תישא. דבר גדול. כי תישא אמנם רק תוספות, זוהר חדש. בעזרת השם מפה נמשיך בשיעור הבא.